יש לך זקן. לא בקטע של נחשו אם אני הומלס או סתם מוזנח, אלא יותר בקטע של אני היפסטר ודווקא יש לי ריח טוב. אז פעם בשבוע ככה, אתה נכנס לאמבטיה ומסדר את הזקן. עכשיו, אתה עושה כל מה שאתה יכול כדי להשאיר נקי אחריך. אבל לא משנה כמה תתאמץ, אתה עדיין גבר טיפוסי שחי בזוהמה, זורג גרביים בסלון, משאיר כלים בכיור ונמאס לי להיות המשרתת של הבית הזה. ותכלס, הזיפים האלה עוד עלולים לחזור יום אחד ולתת לך בעידה בתחת. הכיור יסתם. חברה שלך תצפה ממך לתקן אותו, אבל לך אין מושג איך עושים את זה. אתה תנסה בכל זאת, תהרוס עוד יותר, ובסוף לא תהיה לה ברירה אלא להתקשר לאבא שלה. שיבוא להשפיל אותך ולהגיד, מה הבעיה? זה כולה לפתוח את הסיפון, לתת הברגה עם אברג שטוח, לבדוק את הגומייה ולהכניס חוטר או קפיץ אינסטלטורים לקופסת הביקורת. משחק ילדים! ואחר כך בצד, להעיר לה שאיזה מין גבר לא מסוגל לפתוח סתימה, וגם ככה אם אף פעם לא אהבה אותו. ואחרי שבוע, החברה שלך תעזוב אותך, ותשאיר אותך חסר ביטחון לכל החיים, עד שבסוף אתה תמות, לבד, עם סתימה בכיור. או שפשוט תשתמש בסינר של בייביליס ותזרוק את הזיפים המגעילים שלך לפח. החלטה שלך.